הזמן טס, והנה זה מגיע. הבת שלך חוגגת בת מצווה, ואת רוצה שזה יהיה הרבה מעבר לריקודים וקונפטי. את רוצה להעניק לה גם ערכים. ולשם כך כינסנו כאן את ענבל מחלב. היי מירי. שאת פשוט גאון מה שחשבת, המחשבות והרעיונות שלך, ובעצם יצרת קורס, יזמת ויצרת קורס אינטרנטי לאימהות ובנות בהקשר של בת מצווה. נכון מאוד. אנחנו גם נגיד שמעבר לזה את מרצה בנושא של התפתחות אישית, ואת גם... נכון. אני גם מנהלת תוכן בפרויקט עשרת הדיברות, שעוד מעט נבין איך הכל מתחבר, כל הכובעים האלה. וואו. אז בואי נכון. ספרי לי בעצם איפה הגיע הרעיון ומתי. אז ככה, אז באמת כל נחמד מאוד להיות פה, אז תודה רבה. גם לנו. אני הגעתי ל... כמו שאמרתי, אני מנהלת תוכן בפרויקט מאוד מאוד מיוחד, שנקרא פרויקט עשרת הדיברות, כשמו כן הוא, החזון שלו זה להפיץ לעם ישראל את עשרת הדיברות, להנגיש את עשרת הדיברות כערכי הליבה של עם ישראל. וזה פרויקט חובק עולם, אני שמה כמעט עשור. Wow. אנחנו מלמדים בחטיבות ביניים, תוכניות לאימהות, תוכניות לאנשים בחו"ל, לבני מצווה, ובעצם התוכנית הזו בפורמט אחר כבר נוסתה בהצלחה למעלה מעשור עם אלפי תלמידים, ודווקא בחטיבות ביניים ממלכתיות, כלומר חילוניות. והתגובות היו כל כך כל כך חזקות, בעצם להתחבר לעשרת הדיברות כערכים. ואז הגיעה תקופת הקורונה, פוס משחק, אין כבר פעילות בבתי ספר. אז הייתה לנו בעצם הפוגה. היה כזה וקום כזה שהיה אפשר לחשוב על דברים אחרים. בדיוק, זמן לצאת מהקופסה, אבל אני גם רצה ליצירתיות, אז אמרתי, יאללה, תנו לי את הבמה ובואו נעשה משהו חדש. ומכיוון שבאותה תקופה בשכונה שלי, החברות התחילו ככה לארגן את חגיגות בת המצווה. במיוחד שבתקופה הזאת יותר היה דגש על התוכן. אני יכולה להגיד שאני, ברוך השם, חגגתי לבן הקטן שלי בר מצווה בתקופת הקורונה. וואי. ובאמת, התוכן היה עיקר, כי אי אפשר היה לעשות ברוב פאר והדר באולמות וכולי. כל תחום האירועים בעצם עבר את השינוי הזה. גם חתונות, נהיו צנועות. ואז פתאום התוכן תפס את המקום, ואני חושבת שזה באמת יתרון מאוד גדול לתקופה. נכון, לגמרי. אז איך זה קם? אז הסתכלנו על הדברים ואמרתי, רגע, בעצם כבר יש לי תוכן. אני רוצה לעשות את ההתאמה, כי אני רואה את האימהות מסביבי במה הן עסוקות. יש להן צ'קליסט. דעת, לא נגמר. בת מצוות בכלל, אין לזה סוף. תקשיבי, בר מתוקים. מגנטים. ניסיים מתפוצצת, מגנטים. את יודעת יותר טוב ממני, את באולם גם... עמדת שזירה, עמדת לזה. סמלה, בוק, קליפ. שיר. שיר, הקלטות. וזה כיף, זה נפלא, אין לי שום דבר נגד אירוע מנצנץ. אבל בוא נזכור שזה לא המהות. ואני לא יודעת, אם אי פעם היית בסדנה לניהול זמן, תמיד מדברים שיש שני תחומים. את מעבירה, אז אם אני מדברת, כזאת כהנת. אז אנחנו יודעים שיש את התחום שנקרא חשוב ואת התחום שנקרא דחוף. והדחוף זה מה שמשתלט לנו על החיים, והשוטף שוטף. אותו דבר בהפקת בת מצווה, אנחנו עסוקים בדברים הדחופים. מפיקים אירוע שוואו, כאילו נוצץ, אין לי בעיה עם נוצץ כמו שאת רואה. ואת בעצם שמת לב ששוכחים את התחוף. אז מה עשית? אז מה שעשיתי זה לקחתי את כל התכנים שיש לנו שהם כבר כל כך כל כך הוכיחו את הזמן בשטח ויצרתי קורס אינטרנטי, קורס דיגיטלי לאימהות ובנות מצווה. קראתי לו מסע 12. והמסע הזה זה בעצם מסע דיגיטלי קסום שבו אם ובת ביחד יושבות ולומדות על ערכים והתבגרות לאור עשרת הדיברות. בעצם כל פעם אנחנו מפרקות... תני לי דוגמה, למשל, בקטנה, אני יודעת שאין זמן להכל, אבל... אני אתן דוגמה בשמחה. למשל... בעצם כשאנחנו מדברות על מסע, כל המטאפורה, כל עטוף כזה, מטאפורה יפה של מסע, וכל פרק אנחנו רוצות למסלול. וכל מסלול אנחנו חוקרות דיבר ומקבלות את האוצר של הדיבר בסוף. אז לדוגמה, אם אנחנו מדברות על הדיבר לא תחמוד, ואנחנו יודעת שאנחנו בעידן של אינסטגרם, רשתות... ויש פה מחמה לראות אצל אחרים. מה נערה עושה? רק חומדת כל היום. וכמה זה פוגע בדימוי העצמי שלה, אני פחות יפה מהדוגמנית הזאת, ואני פחות מוצלחת מהחברה שעכשיו מטיילת עם המשפחה. מדהים. אני פחות מקובלת. בעצם לקחתם ככה את הדיברות, ונתתם את הערך המוסף. בדיוק. בגיל הזה, בהתאמה הזאת, וזה נכון. מדהים. עכשיו, מה בעצם היתרון של קורס דיגיטלי? אנחנו... על פני תוכניות שאנחנו הכרנו בעבר? אז קודם כל, בהתחלה יצרתי את זה בתקופת הקורונה, אז אמרתי, מי יודע כמה זמן הטרילילי הזה נמשך איתנו, אז יש לנו את האפשרות לעשות את זה בזמן שלנו ובמקום שלנו. גם אני לקחתי, אז אחד הדברים שהיו חשובים לי כאן, זה זמן איכות אישי של אם ובת, וזה מה שאני שומעת מהמשתתפות. יש לי שלוש בנות, אני עברתי את הדברים האלה. הן ממש אומרות לי, נתת לנו את ההזדמנות לעשות שיח משמעותי עם הילדה, מתי יוצא לנו לדבר עם ילדה על ערכים? באמת אני רוצה לשמוע איך התגובות, ככה לסיום. התגובות? דברים שאת שומעת, את יודעת, זה הסיפוק הכי גדול שלנו כבעלות עסקים, זה לשמוע בסוף את הפידבקים, איך אנשים נהנו מזה. אני שומעת כמה תגובות. קודם כל, כשאני ניגשת לבנות, אני רק קדימה אומרת, אני שואלת את הבנות, כמה זמן זה בת מצווה?
אז הן עונות לי 4-5 שעות. ואני אומרת להם, לא, בת מצווה, לפי התפיסה שלי, זה שנה שלמה שבה אני חוגגת ערכים. ואז כשהבת נכנסת לתהליך הזה, לא רק שהיא סוף סוף מדברת ערכים, קודם כל מתחברת כי זה בגובה העיניים שלה. אז אני שומעת מבנות שאומרות, וואי, זה דיבר אליי. זה נתן לי כלים למה שאני הולכת לחוות מחר בבוקר בכיתה. כי אם עכשיו יהיה חרם חברתי, ואם עכשיו יהיה שיימינג, ואם עכשיו אני לא אוהב את הגוף שלי, אז נתתם לי ארגז כלים להתבגרות שלי. ואת האימהות אני שואלת, תגידי, מה המתנה הכי גדולה שאפשר לתת לבת שלך בתקופה הזאת? איזה מתנה מבת המצווה תעזור ליום למחרת? אז האימהות חושבות, ואחרי זה הן מבינות שאם הן יקדישו את הדבר הזה, שזה באמת, זה לא עוד מתנה חומרית, אלא זה משהו שהוא איכותי, אז האימהות אומרות לי, סוף סוף יש לי את ההזדמנות לשיח משמעותי, התקרבתי לבת, גיליתי דברים שלא ידעתי עליה, הבת מקשיבה לי סוף סוף ובא לה להקשיב לי, שזה גם משהו שחסר, והדבר הכי יפה ששמעתי, הם אמרו, לקחת את 10 הדיברות והראית לנו שזה גם שורשים וגם כנפיים. ואיתם הנערה יכולה לעוף. והמשפט החזק הזה והמרגש מאוד, אנחנו מסיימות את הרעיון, היה פשוט מרתק. תודה רבה. וכל הכבוד לך. וכל מי שמתעניינת ולהצטרף למסע הקזום הזה, תוכל למצוא את כל הפרטים בדף הפייסבוק שלנו. שנקרא. או את דף הפייסבוק שנקרא מסע 12, מסע התבגרות וערכים אונליין. או בטלפון של רבקה המקסימה, יש את השירות לקוחות שלנו, ונשמח לכל מי שיצטרף. תצליחו, זה מקסימה. תודה, ושבמזל טוב לכולם. אמן. תודה.